לא, אנחנו נעשה סרט, יאללה. סרט. אז קדימה, שלוש, ואתה מסריט כבר? שלום, קוראים לי אלי, ואני בכיתה ד' בבית ספר שלם, שבבית שמש. הדגם שבחרנו לבנות הוא דמות שמבריחה סכנאים. הדגם בא לפתור בעיה, שזולים דגים מבריכות דגים, וכתוצאה מכך מגדל הדגים מפסיד כסף רע. המורה למדעים צאלה והמורה לטכנולוגיה שלמה הרכיבו צוות, ואני זכיתי להיות אחד מהם. בשלב ראשון התבקשנו לאסוף מידע, אז אני אוהב סכנאי. יש כמה סוגים של סכנאי. אנו חוקרים את הסכנאי המצוי. הסכנאי המצוי עוף מים גדול, גופו רחב וכבד, כ-8 עד 10 קילוגרם, אורך גופו יותר גבוה ממני. הגובה שלי הוא 1.30 מטר, והסכנאי אורך גופו 1.40 מטר עד 1.75 מטר. מוטות כנפיים, שני הכנפיים ביחד, כ-3 מטרים. הוא גובה יותר מהאדם הכי גבוה בעולם, רוברט וולד, שהוא 2.72 מטר בכל מטר. בכל יום שהסכנאי זקוק למנה של דגים במשקל מינימלי של קילוגרם. תארו להקה של סכנאים, 5,000 סכנאים יורדים לארוחת בוקר בבריכה, מדובר על 5,000 קילוגרם, שזה כ-5 טון דגים. יחד עם החברים של ידידיה ואושר, חיפשנו באינטרנט, בוויקיפדיה ואתרים נוספים, מי הוא האויב של הסכנאי. בהתחלה חשבנו שכל חיה שמפחידה את האדם, מפחידה את הסכנאי, לדוגמה אריה ונחש מים. אבל לאחר חיפושים רבים, גילו שהסכנאי מפחד רק מיונק גדול. הכין דחליל, אולם הוא היה גדול מדי. אז בהתחלה הדחליל היה בדמות של אדם. אולם לאחר עבודת החקר ראינו שעדיף להכין דמות של בעל חיים כמו תנין, אבל פחדנו שהתנין יפחיד גם את הדגים. אז החלטנו לבנות דחליל בצורה של דוב. את הדוב נרכיב על סירה ובבטן שלו נשים רמקולים שישמיע קולות מפחידים. איך הסירה תזהה את הסכנאי? התוכנית לחבר חיישנים ומצלמות שמופעלות מרחק, וברגע שמזיעים סכנאי, הדוב הרובוטי שלנו טס במהירות לכיוון הסכנאי. הוא משמיע קולות מפחידים, אימאלה.